הגענו לעמוד קכ"ג. בפרק הנקרא מעשה יצירה. בסדר? אבל תמיר אמר שככה הוא תקע אותי, שבשיעור שעבר, כשקראנו מהר את השורות האחרונות של הפרק הקודם, אמרתי שנחזור על זה בשיעור הזה. אז אני, זהו, לחוד, ואין לי ברירה, אלא לחזור על הסוף של המאמר הקודם. המאמר הקודם זה נשמות של עולם התוהו, נכון? נשמות זה עולם התוהו, שמתאר את הנשמות האידיאליסטיות ההרסניות. כן? כלומר, יש נשמות שבתוך גדולתם רוצים לשבור את הכל. ועל ידי שהם שוברים את הכל, הם עושים הרבה רע. כי הם לא מוצאים לעצמם סיפוק באידיאולוגיות המצויות, בערכי החיים המצויים, והם מצפים, בעלי הנשמות האלה, שיבואו נשמות עוד יותר גדולות, להכניס את הניצוצות של הקודש שנמצאים אצלם אל עולם התיקון. כן, זה שני המושגים, מושגים תורת הקבלה, נשמות דה תוהו, נשמות דה תיקון. עד כאן ברור? אז מה שהרב אומר, כן, אז אני קורא כאן בעמוד קכ"ב, שבע שורות מהסוף, זה בסדר, נכון? זה מספק. טוב, שבע שורות מהסוף. בועטות וזועפות, משברות ומחלות. זה מובן. הם מהפכנים כאלה, והם יודעים להרוס, יורדות לרעות בשדה זרים, מספיקות בילדי נחר. מה זה שדה זרים? אידיאולוגיות חיצוניות. מספיקות בילדי נחר זה פסוק בירמיהו, ובילדי נוחרים יספיקו. סליחה? זה בישעיה? אז שיהיה בישעיה. אתה יודע מה? זה בסדר, אז זה בישעיה. זה רק רציתי לבדוק אם אתם שמים לב. כן. מספיקות בילדי נחר, מחללות גאון כל צבי ונחת. מה זה מחללות גאון כל צבי? צבי מלשון השתוקקות. כל דבר יקר, כל דבר קדוש, כל דבר טוב, נחמד. זה צבי. מחללות גאון כל צבי ואין נחת. זה גם בגמרא, במסכת סנהדרין, וגם מסכת סוטה, בעקבות משיחה, חוצפה יזגה, והרבה מאוד קלקולים יהיו, ועיניהם של חכמים קלות ביגון. כן? כלומר, זה קשה מאוד לראות דברים כאלה. מראות הן הנשמות הלוהטות האלה את כוחן, ששום שיג והגבלה לא יוכל לעצור בעדן. כלומר, תגיד, חבר'ה, יש גבול לכל דבר. לא, אין גבולות. כן? והחלשים שבעולם הבנוי. אז מי זה החלשים שבעולם הבנוי? זה הצדיקים הבינונים. יש צדיקים רגילים, וזה קשה להם. הם אומרים, טוב, אולי זה כתוב בגמרא שיהיה חוצפה יזגה. זה גל שצריך לעבור בינתיים, בוא נתגונן. כן, נתכסה בשמיכה, נחכה שזה יעבור, כי זה קשה מנשוא. כן, היה אחד החכמים בגמרא שאמר, יתה ולא יחמינה, יבוא ולא יראינו. אין, כלומר, תהליך הגאולה הוא תהליך קשה, לא רוצה לעבור את זה. אז זה אומר, מה שאומר כאן הרב, והחלשים שבעולם הבנוי, כלומר, נשמות לתיקון, בעלי השיעור והנימוס, מתבהלים מסעתם. קשה לשאת את האנשים האלה. מי יגור לנו אש אוכלה? מי יגור לנו מוקדי עולם? עד כאן מה שהחלשים, איך שהם מגיבים לתופעה של הנשמות ההרסניות, המהפכניות האלה. אבל באמת, לא היה פחד. באמת, מצד האמת, אין מה לפחד. לא היה פחד, זה פסוק בתהילים. זאת אומרת שאתה צריך להבין שיש פה תהליך.
ואתה מתיירא מן התהליך? כן. זה מעניין שבפשט זה הרשעים אומרים את זה. אם אני לא טועה, מי יגור לנו יש אוכלה, מי יגור לנו פגיעו לנו. אם אני לא טועה. כן? לא יודע. מה שמעניין אותי זה איך הפסוק פה מופיע. זה יכול להיות. אבל אומר הרב, בעצם הפחדנים האלה הם מפחדים בגלל שיש בתוכם איזשהו קלקול. זה מה שאומר, רק חטאים, בעלי נפשות חלושות וחניפים, הם פוחדים. ורעדה אחזתם. כלומר, איך אמר לי פעם יהודי אחד, אם אני אסכים עם מה שהרב קוק אומר על החילונים, אז אני אהיה חילוני. לכן אני לא מסכים עם הרב קוק. אז בעצם הסירוב שלך לקבל את דברי הרב, זה בגלל חולשה שיש בתוכך. זה מה שאומר כאן הרב. רק חטאים בעלי נפשות חלושות. מה? הרב קוק אומר שיש תפקיד לחילונות. כן, אבל מי שאומר את זה, הוא יודע את היצר הרע שלו. אם אתה תלמד אותי שאין שום דבר טוב שם, בצד השני, הכל רע. אני בדקתי, אורי זוהר אמר, הייתי שם, ואין שם שום דבר טוב. כמה זה טוב לשמוע את זה. אני בכולל, אני זקוק שיגידו לי שבחוץ זה רע. אני צריך את זה. כי אם לא, אני נמשך לשם. אני יודע, יש לי יצר אורי. אז ברוך השם הגיע איזה בעל תשובה, שאומר לי, שמה הכל רע. בסדר? אז אומר הרב, אז מי זקוק לזה? החנפים, החטאים, בעלי נפש חלושה. כן? כי הם לא מסוגלים להסתכל על המציאות מצד התוכנית האלוהית הכוללת. זה מה שכאן אומר הרב. רק חטאים בעלי נפשות, נפשות חלושות וחנפים הם פוחדים, ורדה אחזתם. אבל גיבורי כוח, על מי נאמר גיבורי כוח? על מלאכים. כן? ככה חזל אומרים, מלאכים. או יש כל מיני אנשים שהגמרא אומרת עליהם שהם גיבורי כוח, כי הם שומרים שמיטה וכדומה. אבל גיבורי כוח יודעים שגילוי כוח זה הוא אחד מהחזיונות הבאים לצורך שכלולו של עולם. אז מה אתה, מה אתה מתבהל? לצורך אימוץ כוחותיה של האומה, האדם והעולם. מה? הנשמות של עולם התוהו. כן, ההרסניים האלה. זה צריך, זה חלק מהבירור. כן, למשל, אנשים היום מוכנים להרוס כל דבר מבחינה רעיונית וערכית. למה זה ככה? כי הם רוצים לבחון כל דבר. אז לבחון זה דבר טוב. כן, מה אתה אומר? האנשים החלשים. זה אנשים ש... צדיקים, הם צדיקים. גם וגם. יש אדם שחולשתו נובעת מזה שהוא לא הוציא אל הפועל את כל היכולות שלו, יש אדם שחולשתו מטבע נשמתו. כן. לכן הרב גם לא מאשים אותם כל כך. כן. בבקשה. כן. יפה. צדיקים בינונים זה צדיקים שיודעים לבחור בין הטוב לבין הרע. למשל, אומרים לו לקיים מצוות זה טוב, לעשות עבירות זה רע. ואז העולם שלו הוא עולם שסובב מסביב לשאלת מה טוב ומה רע. מה שהזוהר אומר, זה עץ הדעת טוב ורע. אבל יש צדיקים עליונים ששאלת הטוב והרע, אמנם הם עושים את הטוב ולא עושים את הרע, אבל המוקד של ההתעניינות שלהם זה ההנהגה הכוללת, שמקיפה גם את הטוב וגם את הרע. שהם רואים את הנהגת השם דרך הכל. והקדוש ברוך הוא עושה שליחותו בכל, גם דרך רשעים וגם דרך צדיקים. לא הבנתי. מה עושים הרשעים? אם הרשעים לא היו עושים משהו טוב בעולם, הם לא היו קיימים. אם אתה אומר שאין להם טוב, זה העמדה של הצדיקים הבינוניים. כלומר, העמדה של הצדיקים הבינוניים היא שאין שם טוב, אבל יש קושיה.
אם אין שם שום טוב, אז איך הם קיימים? נכון, סימן שיש שם טוב. אבל... אבל הם לא, אין להם תורה. יש גם אנשים בעולם בלי תורה בכלל, והם מקיימים הרבה מאוד דברים בעולם. זאת אומרת, שאנחנו רואים שההנהגה האלוהית, יש לה כל מיני צינורות פעולה. אחד מהצינורות זה התורה, אבל זה לא הצינור היחיד. או, כן, היה פה, כן, בבקשה. צדיק זה מי שלא עושה, נכון? צדיק זה מי שעושה את הטוב ולא עושה את הרע. זו הגדרה של צדיק. לכן זה בינוני. זה לא הטוב המושלם. בסדר? טוב. אבל גיבורי כוח, זה מה שאומר הרב. יודעים שגילוי זה, גילוי כוח זה, הוא אחד מהחזיונות הבאים לצורך שכלולו של עולם, לצורך אימוץ כוחותיה של האומה. כן? לפעמים יש אנשים, מה? אימוץ למשון כוח, כן, אומץ. הלו, תהייתי? אימוץ כוחותיה. אימוץ הכוונה לחזק. זה המשמעות של המילה הזאת בשפה של הרב, לא בעברית שלנו. בעברית של תקופת הרב, אימוץ הכוונה לתת כוח. בסדר? חזק ואמץ. כן. מה? כי אז זה לא היה קיים. כי אין דבר שמתקיים. עצם הקיום, זה הרמב״ם במורה נבוכים. שטוב נאמר על הקיום. אז אם יש קיום, סימן שיש טוב. מה זה קשור? יכול שכן, תסביר. צריך אותי, כן. למשל, ניתן לך דוגמה. יש הרבה דברים שקיימים בעולם על ידי מידות רעות. למשל, קנאה ושנאה ותחרות. אתה רוצה לבנות כביש. בסדר? אתה, יש לך החלטה, צריך לבנות כביש. תפנה לצדיקים, תגיד להם, יש אידיאל שיהיה כביש פה. ואז הצדיקים מתלהבים, אומרים, איזה יופי, נבחרתי כדי לקיים את האידיאל שיהיה כביש. ואז הולכים למקווה. לכבוד בניית הכביש, יוצאים בריקודים ובשמחה, לכבוד בניית המטר הראשון. ואז רב זליג מכובד בהקעת מקוש ראשונה. כן, וכולי. ואחרי, באמת, התלהבות רבה, יש 10 מטרים של כביש. ואז הולכים, טוב, עשינו משהו היום. הולכים לבית המדרש. בא מנהל העבודה, אומר, ומה עם ההמשך? אומר, תראה, עשינו השתדלות. כן? צריך להשאיר משהו לקדוש ברוך הוא. לעומת זה, אתה פונה אל הרשעים. הוא אומר, רשעים יקרים, יש כביש לבנות. הוא אומר, באמת כמה כסף? תשמע, זה תלוי וזה, צריך מכרז. השני ידפוק את האחד, ידפוק את השני, כדי שהוא לא יזכה במכרז, ילכלך עליו בעיתונות, יערב את הפוליטיקאים. בסוף, יהיה כביש. זאת אומרת, שיש הרבה דברים במציאות שמוחזקים על ידי כוחות שליליים. עכשיו, האם זה טוב באופן מוחלט? גם זה לא טוב. גם זה צריך לבוא לידי תיקון. בסדר? שזה יעשה מתוך אידיאל. כלומר, שהאידיאליסטים יבנו את הכביש יותר טוב מהרשעים. אבל בינתיים זה לא ככה, והקדוש ברוך הוא אומר, בינתיים אז תעשו את זה דרך הרשעים. בסדר? טוב. נכון. עבירה גוררת עבירה. זה גורר רק עבירות? לא. לא כתוב שהעבירה גוררת רק עבירה. יש לך גם שחזל אמרו שהקדוש ברוך הוא עושה שליחותו בכל. נכון? כן. האם זה לא נכון להגיד שדווקא השם רוצה שהרשעים שותפים ולא להחליף אותם בצדיק? לא. תקום שוב, אז למה הקמת אותה פעם ראשונה? אז שיתך הרב? למה לשבור? יש לך, תבנה.
תוכל להגיד שזה היה רק לבלת ברירה, כי הצדיקים לא עשו, אז... תגיד ככה, אם אתה נהנה. לא, אבל אני אומר, בוא נגיד שדווקא בעומק, זה טוב שכמה שיותר רחוק, אלה שבועים זה יותר טוב. כן, אבל זה לא, זה לגבי התוכניות של הקדוש ברוך הוא. לגבי התוכניות של האדם, זה לא עובד ככה. נכון? טוב. זה מה שכתוב. אור, אלו מעשיהם של צדיקים. חושך, אלו מעשיהם של רשעים. אומר המדרש, אבל צריך כוח כדי להכיל את המדרש הזה. אומר המדרש, ועדיין איני יודע איזה מהם עדיף. כשהוא אומר, וירא אלוהים את האור כי טוב, יודע אני שמעשי צדיקים עדיפים. שזה מדרש תמוה מאוד. מי העלה על דעתו שמעשי רשעים יהיו עדיפים? נכון? חוץ ממך. התשובה היא שהיה מקום לומר שעד רבה, כיוון שהמטרה שלי זה לעשות רצון השם, אז עדיף לעבור דרך מעשי רשעים, כדי בסוף שיתגלה האור. היה מקום, כי זה הזה גילוי, כלומר, כילוסו של מלך עולה יותר מזה שנאמניו מקבלים את מלכותו, או שמתנגדיו מקבלים את מלכותו? מתנגדיו. אז עד רבה, אז תחזק את המתנגדים, כדי שבסוף יהיה גילוי מלכותו של המלך. אז זה אומר, לא, והיר אלוהים את האור, כי טוב, שהוא רוצה דווקא מעשיהם של צדיקים. אלמלא התורה, לא היינו יודעים את זה. בסדר? טוב. אולי, לא יודע. אני, מאוד קשה לי לחבר דברים. אני מאוד צר אופקים. מה שכתוב, זה אני יודע. מה שאתה מחבר, תחבר אחר כך. טוב. אז לצורך אימוץ כוחותיה של האומה, האדם והעולם. כלומר, הרשעים האלה, תפקידם גם להביא כוח. גם לחיזוק האומה, חיזוק האדם, חיזוק העולם. שלושת הדברים האלה. אלא שבתחילה מתגלה הכוח בצורת התוהו, וגם בספר בראשית, נכון? והארץ הייתה תוהו ובוהו. אחר כך ויאמר אלוהים יהי אור. אז זה מתחיל בצורה שלילית. ולבסוף יילקח מידי רשעים ויינתן בידי צדיקים. גיבורים, כעריות, שיגלו את אמיתת התיקון והבניין בעוז רוח, של שכל צלול ואמיץ, ובאומץ נפש של הרגשה והתגלות מעשית קבועה וברורה. עד כאן ברור? למה צריך להתחיל עם רשעים אם זה מגיע בדרך כלל לידי צדיקים? למה זה צריך להתחיל ככה? כן. זה ספר דת תבונות של רמח"ל, דן בזה. יש שתי הנהגות במציאות. הנהגת הייחוד והנהגת המשפט. הנהגת המשפט ידועה. אם בחוקותיי תלכו, יהיה סבבה. בחוקותיי תמאסו, יהיה משהו רע מאוד. נכון? מה פה רע? לא, זה לא רע. זה מה שנקרא הנהגת המשפט. הנהגת המשפט שהצדיקים טוב להם והרשעים רע להם. זה הנהגת המשפט. יש רק בעיה אחת שבמציאות זה לא ככה. במציאות אנחנו רואים צדיק ורע לו. רשע וטוב לו. אומר הרמח"ל, כי יש הנהגה נוספת. הנהגה יותר עליונה היא הנהגת הייחוד, שמטרתה לגלות את ייחוד השם בכל המציאות. ולכן לצורך זה צריך שיהיה יותר חושך. כפי שאמרנו, שכילוסו של מלך עולה יותר מזה שמתנגדיו מקבלים מלכותו, מזה שנאמניו מקבלים מלכותו. ולכן צריך שיהיו מתנגדיו. ולכן דווקא לפי הנהגת הייחוד מתחייב, שיהיה צדיק ורע לו, ורשע וטוב לו. שתהיה הצלחה לרשעים. עכשיו, הבעיה היא שבמציאות, אנחנו רואים גם שיש צדיקים שטוב להם, ורשעים שרע להם. אלא מה? זה אומר שיש שילוב של שתי הנהגות. ואז כל השאלה היא, איזו הנהגה משועבדת לאיזו? האם הנהגת הייחוד משועבדת למשפט, או הנהגת המשפט משועבדת להנהגת הייחוד? בכל זמן נתון. בכלל. כוונת הבורא היא יותר המשפט או הייחוד. אומר הרמח"ל, הנהגת הייחוד היא העיקרית. אבל הקדוש ברוך הוא מגלה את הנהגת הייחוד עד כמה שאפשר דרך הנהגת המשפט. אבל כשיש סתירה בין שתי ההנהגות, הנהגת הייחוד מנצחת.
ויש לזה תוצאות לפעמים טובות מאוד ולפעמים הרסניות. ניתן דוגמה. לפי ההלכה, אדם שעובד עבודה זרה מדינו. סקילה. שני אנשים, סוקלים שניים. אלף אנשים, סוקלים אלף. ועם כולם, אף אחד. נכון? אומר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, אם אתה תחלה את כולם, יתחלל שמך. אומר הקדוש ברוך הוא, דימה, וינחם השם על הרע אשר דיבר לעשות לעם. כלומר, אם הנהגת המשפט תסתור את הנהגת הייחוד, אז היא נדחית הצידה. אז במקרה הזה הרווחנו. אבל לפעמים זה גם יכול להסתיים בשואה, שזה גם כן שייך להנהגת הייחוד. מובן? כלומר, יש לך שני זה. מה? כי בשואה אתה לא יכול לצמצם אותה למונחים של טוב ורע של הנהגת המשפט. זה חסר כל פרופורציה. אז זה שייך להנהגת הייחוד. איך? זה כבר נושא אחר. אנחנו לא לומדים עכשיו על השואה. אבל מה שאני רוצה לומר, שיש שתי הנהגות. ולכן לפעמים זה כמו פרשת בחוקותיי. אם בחוקותיי תלכו יהיה טוב, ואם בחוקותיי תמאסו יהיה רע. זה דבר אחד. ויש אפשרות אחרת, ספר יוב. שבספר יוב, כשיוב אומר שזה לא צודק מה שקרה לו, וחבריו אומרים, זה מגיע לך, מה אומר הקדוש ברוך הוא? לא דיברתם אליי נכונה כעבדי איוב. אז צריך להחליט, או ככה, או ככה. אז זה בדיוק המשחק בין הנהגת הייחוד להנהגת המשפט. בסדר? זה קשור לשאלה? מה? הנהגת הייחוד. הנהגת הייחוד, הכוונה שהקדוש ברוך הוא מסבב סיבובים במציאות, כדי שיתגלה שמלכותו בכל משלה. בסדר? עכשיו, אתה רוצה הרחבה? יעיין נכבודו בספר דעת תבונות מאת רבנו משה חיים לוצאטו. זכותו יגן עלינו. אבל איך שהוא עושה טוב לרשעים, זה מראה ש... לא, זה חלק מתהליך. תהליך מסובב. הוא מסובך. כן. לא שומע. בשער הגמול לרמב"ן, האם יש התייחסות? לא זוכר, אבל יש התייחסות לזה בכוזרי בשתי מילים. במאמר ראשון, פסקה מבית, אני חושב. שם הוא אומר שאלו אחדים מתארי אותו הנביא, אשר אין חולק על נבואתו, על ידו נגלה להמון דבר ההתחברות של האלוה בהם, ושיש להם אדון המנהיגם גם כרצונו וגם כפי עובדם אותו ואמרותם בו. ממגימל? וואי, איך הסתבכתי. טוב, אז יש להם אדון המנהיגם גם כפי רצונו, שזה הנהגת הייחוד, וגם כפי עובדם אותו ואמרותם בו, שזה הנהגת המשפט. אבל האם הוא לא מדבר על זה גם בצדקת הדין? שהוא אומר, שהוא מביא את המשל של כל צורה בחיים יש לה תכונות ו... צדקת הדין? מה זה צדקת הדין? זה הנהגת משפט? ראה, מי זה הוא מדבר? הכוזרי. הכוזרי בצדקת הדין? צידוק הדין הוא קורא לי. צידוק הדין, נכון, הוא מדבר על זה, מאמר שלישי, נכון, נכון. טוב, כן. תלוי איזה אנשי תיקון. יש אנשי תיקון שהם הצדיקים הבינוניים, הם יודעים רק את המלחמה. ויש אנשים שהם בעלי נשמות גבוהות, שיודעים להעביר ניצוצות מעולם התוהו אל עולם התיקון. לא, אין בעיה. הם פשוט יתנגדו לרב קוק. אין להם בעיה. הם פשוט יתנגדו לרב קוק. כן. כפי שאמר לי פעם איזה יהודי, תלמיד חכם, אם אני אסכים ממה שהרב קוק אומר על החילונים, אני אהיה חילוני. לכן אני לא מסכים איתו. בסדר? יותר מזה, הרב קוק כותב בעצמו שנפשות חלושות לא יכולים ללכת בדרך שלי, ולכן הקדוש ברוך הוא נוטע בליבם שנאה
לחילונים כדי להציל אותם. יכול להיות. כן, אני יודע. אה? יגרת תקנה. כן. אלמלא התורה, לא הייתי יודע לענות על השאלה הזאת. נכון. אם אני מבין שרצון השם מתגלה בכל, אז איך אני אדע מה עדיף לעשות? אם לגלות את השם דרך הטוב, או לגלות אותו דרך הרע? אם המטרה שלי זה רק לגלות את השם, לעשות את רצונו, איך אני אדע להכריע בשאלה הזאת? התורה גילתה לי שהקדוש הוא רוצה שאני אבחר בטוב. שבא, לפני התורה איזו תפיסה הייתה לפני שהתורה ניתנה, אנשים, יש חלק מהאנשים שעשו טוב. יש אנשים שעשו רע. זה תמיד, נכון? עכשיו, הם לא שאלו את עצמם מה השם רוצה. שאלו את עצמם מה טוב ומה רע. ברגע שיש תורה, התורה מגלה לך מה שהם רוצה. ואז עולה השאלה, איפה כדאי לקיים את רצונו? בסדר? טוב. מה? יש לא, יש לו גבול. כי כמו בכל העולם יש גבול. גם הקילוס של הקדוש ברוך הוא שיעלה מזה הוא יהיה... לא, כי קילוס שעבר דרך הרע, זה בבחינת צדיקים גמורים אינם יכולים, במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים אינם יכולים לעמוד. אז אין לזה גבול. אפשר להמשיך? תודה. הסופות הללו, אומר הרב, יחוללו גשמי ברכה. כשאתה בסופה, ממש לא נעים. כן? אתה רק רואה איך שהסופה הורסת. אבל הסופות הללו יחוללו גשמי נדבה. ערפילי חושך אלו יהיו מכשירי אורים גדולים. ומאופל ומחושך עיני עברים תראינה. שימו לב איך הרב מבין את הפסוק. הם יראו מכוח האופל והחושך. דלת, מעשה יצירה. כן, מה? איפה אתה רואה כפילות? איפה אתה רואה את אותו עיקרון פעמיים? תסביר לי. אני לא מבין. למה סופות וערפילי חושך? פשוט מאוד. הסופות זה רגשי, ערפילי חושך זה שכלי. מה? הוא אומר שזה מה שהפסוק אומר. זה דרכו של הרב קוק. בכל מקום, אחרי שהוא מדבר איתך כמה עמודים, הוא כותב לך פסוק, ואתה צריך להבין שהפסוק כולל כל מה שהוא אמר. בסדר? הרב קוק זה פירוש לתנך. בסדר? טוב. דלת, מעשה יצירה. הגענו אל המאמר הרביעי של זרעונים. טוב. מה הוא מדבר כאן? מדבר על ההבדל בין רעיונות לבין מעשים. דבר פשוט. אורה של חיים ושל טוב, של כוח פועל ושל גבורה כללית, יוצאת לאיש הפרטי ולאומה בכללה מהיופי והטוב, הגבורה והנצחיות שיש בגניזה, בכוח, סודות הטעמים של המצוות הנעשות באמונה לשם שמיים. פשוט. תרגום לעברית. צריך לדעת את טעמיהם של המצוות. טעמי מצוות זה דבר גדול וחשוב. זה דבר, זה אחד הדברים שהרב דן במאמר תללי אורות, בעובדה לכאורה מוזרה. המקצוע של טעמי מצוות זה המקצוע הכי מוזנח שיש במחשבת ישראל. למרות שכולם כתבו על זה. הרמב״ם כתב שצריך לעסוק בטעמי המצוות.
המקובלים כתבו שצריך לעסוק בטעמי המצוות, והדתיים לא רוצים. כן? זה דבר תמוע מאוד. אז הרב דן בזה ששמה במאמרת ללאורות, שטעמי המצוות באים לענות לתביעות שונות של הנפש. יכול להיות שבדור מסוים, הדאגה של האדם היא לתחום מסוים של הנפש, ולכן הוא זקוק לטעמי מצוות בהתאם לתביעה שלו. בדור אחר יש תביעה אחרת. אז לכן, מקצוע טעמי המצוות הוא מקצוע גמיש, פלסטלינה כזה. פעם אומרים ככה, פעם אומרים ככה. אבל זה לא שזה משהו פרוץ. יש איזה מין מחשבה כוללת, עמוקה מאוד, שמקיפה את כל טעמי המצוות. והם הנותנים משמעות למעשים. לכן, אין דבר יותר מסוכן מהתפיסה שרואה ביהדות מכלול של מצוות. צריך לעשות וזהו. כן, זה היהדות. להניח תפילין, אל תשאל עצמך למה מניחים תפילין. בסדר? זה אותה סלידה שיש מתורת הסוד. תורת הסוד מפחידה. כן, מה אתה אומר? על זה נאמר, וירא השם כי שנואה לאה. אומר הזוהר, לאה עלמא דאיתקסיא, עולם הסוד. כן, מה אתה אומר? אני רוצה לשאול אם יש הסבר נוסף שיכול לענות גם על השאלה הזאת, האם יכול להיות שיש דורות מסוימים שלא עסקו בטעמים, בגלל שהם באמת טעמו, כשהם עשו את המצוות, היה ברור. זה עוד יותר טוב, זה בסדר, ברור. כן, ודאי, לפעמים יש מעשה שהוא כל כך ברור למה צריך לעשות אותו, שלא כותבים למה. כן, זה מובן מאליו. למשל, אבותינו, כשיצאו ממצרים, אמרה להם התורה, לא אוכלים חמץ 7 ימים. יש רק דבר אחד, התורה לא אומרת למה. אבל עבור יוצאי מצרים זה היה מובן מאליו, למה? כי החמץ זאת המצאה מצרית. אתה עכשיו חוגג את יציאתך ממצרים, אל תאכל את הלחם של המצרים, תאכל את המצה. כן. לחם זה מה? לחם זה חמץ? אז למה אתה מברך המוציא לחם מן הארץ על מצה? טוב. אורה של חיים ושל... עכשיו, אחרי כל ההסברה הנפלאה שלי, בואו נחזור ל... כן. לא התכוונתי לעשות לך את זה. הרב, הטעמים עצמם משתנים מזמן לזמן? לא. הטעם נשאר טעם לא לזמן? לא. הרב? מה? בהתחלה אני אמרתי שהטעמים משתנים מזמן לזמן. משתנים. כן, אבל כיוון ששאלת, אחרי שאמרתי שזה משתנה, שאלת האם זה משתנה. זה סימן שההסבר הראשון לא מצא חן בעיניך. לכן נתתי לך תשובה אחרת, כן? מתוך תקווה שאולי היא תתקבל. כן, מה אתה אומר? הרב אמר שיש מעשים שהם ברורים אליהם למה מקיימים אותם. כן. זה בעצם מקביל למשפטים, ולא לחוקים. כן, נכון. אבל הרב פעם הביא דוגמה של האבנים של השוקה בהודו, שהוא כתב... כן, זה כדי להקשות על זה, נכון. לא, זכורה, אז זה לא התפיסה הנכונה. נכון. אז מה האמת? טוב, יש הרבה מה לדבר, אבל בואו חבר'ה, אנחנו רוצים להתקדם פה ב... מה זאת אומרת? אז זה טכניקה. יש הרבה אנשים, למשל, ראיתי, זה קורה בכמה בתי כנסת, ראיתי, יש אנשים שבאים והם פותחים את הסידור ואומרים כל מה שכתוב בו. ויש ביניהם גם שמתפללים. טוב. כן, אני חושב שאתה מספיק חכם כדי להבין את זה לבד. טוב. מה? הוא מדבר על הקיום של המצוות שבהם מאירה את המצוות או על... אני לא יודע, בואו נקרא, חבר'ה, אם אנחנו נקרא, אנחנו נבין. נכון? אני מקווה. אבל אני רוצה לקרוא עוד פעם, אני יכול? תודה. טוב, אורה של חיים ושל טוב, של כוח פועל ושל גבורה כללית, כלומר אומץ, אנרגיות מה שנקרא, אנרגיות חיוביות, אנרגיות של עשייה, יוצאת לאיש הפרטי ולאומה בכללה.
מהיופי והטוב, הגבורה והנצחיות שיש בגניזה בכוח סודות הטעמים של המצוות, הנעשות באמונה לשם שמיים. עד כאן. מה לא ברור כאן? אם הוא מדבר ממה, איך יוצא האור, על ידי שלומדים את הטעמי מצוות, כן. או קיום של המצוות ממנו? לא, לא. הוא אומר, אתה מתחבר אל הסודות של המצוות, וזה נותן לך הרבה כוח פועל של גבורה כללית וכו'. אם אדם למשל לא מבין למה הוא נותן צדקה, הוא לא מבין. אמרו לו, קח מטבע, שים בקופה. זה לא עושה לו כלום. אם הוא מבין שעל ידי זה הוא מביא לצדק בעולם, אז ודאי שהאנרגיה שלו היא אחרת לגמרי. מובן? אפשר להגיד את זה, אני לא חושב שהוא מתכוון לזה. כלומר, זה גנוז שם, ואם הוא ילמד את זה, זה ייתן לו כוח. כל מי שמרפא עצמו מדברי תורה, ואפילו, אולי אפשר גם את זה להגיד, כן? כלומר שבעצם תקיים מצווה גם אם אתה לא יודע את טעמה, כי הטעם כן נמצא שם. אפשר להגיד את זה. כל מי שמרפא עצמו מדברי תורה, ואפילו ממצווה קלה, אין בו כוח לעמוד בצרה. וכל מי שעושה את המצוות כולן, ומחזיק בתורה בלא רפיון, כוח החיים שהוא גנוז ביסוד טעמי, טעמי תורה, עושה בו את שלו, אף על פי שאיננו מרגיש בעת העשייה והלימוד, כל תוספת כוח גשמי ורוחני בקרבו. ובכל עת מצוא שכוח חיים דרוש להתגלות, יצא כוח חיים עצור אשר נגנז על ידי התורה והמצוות, ומחמם את הלב ומאיר את הנשמה. כלומר, לפעמים פתאום אני רואה שיש לי כוחות. מאיפה הכוחות האלה באים? מאלפי מצוות שקיימתי. ולמה אלפי המצוות האלה שקיימתי זה פועל? אז מה שאמרת, בגלל שיש כוח גנוז בהן שמתברר בסתרי תורה. בסדר? מה? הוא מדבר על היחס בין טעמי המצוות למצוות. מה שאתה אומר שם זה מצד שהמצווה היא מצווה. כן? המצווה היא באה מאיזשהו מצווה, לא? אז ברגע שאני מקיים את המצווה, אני מחובר למצווה. גם בלי, כן. כלומר, יש איזה קו שעובר את הכל. זה מסביר את ההתנגדות לכאורה של המהר"ל לטעמי המצוות של הרמב״ם והרמב״ן. המהר"ל אומר, כל טעם שתיתן למצווה איננו שווה לערך שיש לעצם זה שזה מצווה, שזה דבוק במצווה. בסדר? זה לא שלילת הטעמים, אלא פה דירוג, מה יותר עליון. את המחשבות העליונות הגנוזות במצוות נוכל להמשיך בקרב לבבנו בלבוש ציורי שכל המתהלכים עם החיים. כן? זה דוגמה, אפשר לתאר את זה ככה. יש טעמי מצוות ויש המצוות. הטעם זה התוך, המעשה זה הקליפה. כן? ואז יש לך אידיאלים שבאים לידי ביטוי דרך מעשים. לא נטעה לדמות בדברים העליונים, המגמות העליות, ולחשוב שאם הם מתגלים אלינו, אנו יכולים כבר לסמן את כל ערכם. כן, אנחנו לא בעלי גאווה לחשוב שהכל ברור לנו. אבל יודעים אנו שיש ליבנו על מה להתרומם ולכוח חיינו על מה לבסס את פעולותיו בחפץ חופשי מלא עונג. טוב, עד עכשיו מדובר על היחס בין המצוות לבין טעמיהם. מה זה קשור למעשה יצירה? כאן הרב מדבר על משהו הרבה יותר גדול עכשיו מאשר מצוות פרטיות אלו ואחרות. עכשיו מדבר על תהליך היסטורי כולל. בתהליך ההיסטורי הכולל יש גם הרבה מעשים ויש הכוונה הנסתרת בתוכם. למשל, יש במאה ה-19 הייתה החלשות של האימפריה העות'מאנית. הייתה התעניינות של המעצמות
בתקיעת יתד בתוך שטחה של האימפריה הזאת, מתוך תקווה לחלק את אור הדוב כשהוא ימות. ואז התחילו כל מיני קונסולים. יחד עם זה, יש כמה יהודים שאמרו, נמאס לנו מהפוגרומים, רוצים להימלט. יש כאלה שאמרו, נמאס לנו להיות סוחרים וגנבים, אנחנו רוצים עבודת האדמה. יש קצת סוציאליזם שבה, ויש גם קצת התעוררות לאומית, ויש גם כמה אבנגליסטים שחושבים על הנושא, ווינגייט, בלפור, לורד מוין, לויד מוין, לא, סליחה, לא, לא לורד מוין, לויד ג'ורג', סליחה. וכל מיני חבר'ה, יש גם משוגעים שמצטרפים לזה, לורנס איש ערב, מלחמת העולם הראשונה. בסוף, מתוך כל הסיפור הזה, פלוף, קמה מדינת ישראל. אבל כל אחד מהנפשות הפועלות האלה לא כיוון לזה. אחד עשה את העיסוק שלו, השני את העיסוק שלו. מתוך כל זה קם משהו. אז זה כמו טעמי מצוות ומצוות. יש המציאות והמגמה הנסתרת. המגמה הנסתרת זה ההחלטה שהתקבלה בקבינט של מעלה להחזיר את השכינה לציון. יום אחד, שם הקדוש ברוך הוא כינס את כולם, אמר, החלטה, המחזיר שכינתו לציון. אחרי שהתקבלה ההחלטה הזאת, פתאום התחילו לפעול כל מיני דברים. בסדר? הנה, עכשיו בואו נקרא את זה ברב. כמו מה שאמרתי לכם, זה כתוב ברב. אין פה בחירה חופשית. אתה יכול לדבר על בחירה חופשית או לא בחירה חופשית. הקדוש ברוך הוא מסתדר גם, הקדוש ברוך הוא מסתדר גם עם תהליכים של בחירה חופשית, וגם עם תהליכים שבלי בחירה חופשית. מה? יש, האם כל טעם הוא מתקבל, כאילו, האם כל טעם הוא לגיטימי? אני לא יודע, עכשיו אנחנו לא עסוקים בזה. זה בפסקאות הקודמות שגמרנו, ואנחנו עכשיו נתנו הקדמה לפסקה השלישית. אז אני מדבר על הפסקה הזאת דווקא. השנייה. כן, השנייה, אבל אנחנו בשלישית כבר. אני שואל על ה... עוד לפני שהתחלנו את השלישית. אבל אני התחלתי את השלישית בהסבר הכללי שנתתי עכשיו. פספסתי. נכון. אבל יש בשביל זה שוט אחר כך. טוב, מרחוק אנו רואים את כנסת ישראל... לא, זה לא סתם שאני מתעקש. כי אם לא, כל מה שעכשיו הצלחתי לבנות, למשוך קצת הקשבה מהציבור, כל זה ילך לאיבוד. טוב. מרחוק אנו רואים את כנסת ישראל מאותרת בכל הדרה כמו שאנו חולמים עליה ומצפים לראותה. אנו רואים שהיא צועדת בגאונה לרשום יפה את קלסטרה כדי שתהיה שלמה בכל כוחותיה בעבור עצמה וממילא גם כן בעבור כל. בגודלה איננה באה מתוך דרכי חייה אל רעיוניה. זה לא מתחיל מן המציאות הארצית אל המציאות הרעיונית. דעותיה וילך נפשה, אלא להפך, ממעלה למטה, מתוך מחשבותיה, והגיון לבבה על עצמה ועל העולם, היא באה לאוצר המעשי שלה, והיא מוצאת את מנוחתה, את עוצמת כבודה וערכה, כשהיא מגשמת את רוחניותה בחייה, בחיי אישיה הפרטיים ובחיי לאומיותה. כלומר, מה שאומר הרב, הכל התחיל מרעיונות, אחר כך באו המעשים המגשימים את הרעיונות. למשל, היה יהודי אחד, הגאון מווילנה. ישב בחדר שלו בווילנה, התחיל לחשוב, אמר, הגעתי למסקנה, עכשיו הגיע הזמן לבנות את ארץ ישראל. עכשיו, מי שעבר ליד החדר של הגאון מווילנה, לפני ואחרי, לא הרגיש שום דבר. כן? האוויר נשאר אותו אוויר, ההרינג נשאר אותו הרינג, לא השתנה כלום. אבל ההחלטה הפנימית הזאת בנפש שלו, זה מה שהביא אחר כך לכל מיני תנועות, כולל של תלמידיו, וגם התעניינות של המעצמות, וכל מיני דברים, מה שנקרא פעולת נביאה מעיינית. כן, ככה הוא כותב בערב באורות ארץ ישראל. יש נפש יחידית, היא חושבת כל מיני מחשבות, ומזה אחר כך נבנה עולם שלם. כן? יש עוד, לא רק הגאון מווילנה, עוד הרבה אנשים שלפעמים זה כמו האפקט הפרפר. יש איזה פרפר אחד קצת איפאף, וזה יצר צונמי. אז זה מה שכאן אומר הרב, אל תתחיל מדרכי חייה,
אלא מרעיונותיה. וזהו רז התשובה המביאה לידי גאולה. מה זאת אומרת? רז התשובה המביאה לידי גאולה. כתוב בגמרא, אין ישראל נגאלים אלא בתשובה. כן? איזה תשובה? אומר רב, לא תשובה אל קיום המצוות. לא על זה אנחנו מדברים. אלא תשובה אל רוחה הפנימי. הרצון להוציא את קלסטר פניה של כנסת ישראל לאור. והדבר הזה גורר, זה התשובה. וזה גורר כל מיני מעשי גאולה. בסדר? טוב. מה? הרצון. כן, זה מה שהוא אמר לפני כן. קלסטר צועדת, הנה, בשורה השנייה. אנו רואים שהיא צועדת בגאונה לרשום יפה את קלסטרה. נכון? כלומר, כנסת ישראל זאת איזה אידאה שרוצה לבוא לידי ביטוי במציאות. אבל זה אידאה תחילה. כן? זה כתוב במדרש קונן. חיה אחת עומדת באמצע הרקיע ושמה ישראל. אז זאת אומרת, החיה עומדת באמצע הרקיע. פגשת אותה פעם? לא פגשת אותה. היא מתלבשת, היא הולכת על העולם הזה בעולם הזה בצורה של עם. אבל זה מתחיל קודם כל כאידאה. זה לא על הפרטים, אלא זה תשובתה של כנסת ישראל לרצון שלה להופיע במציאות. בסדר? זה מה שהוא אומר כאן. וזהו רז התשובה המביאה לידי גאולה. לעתיד יוכל הבניין מפנימיותו. כשהרב אומר לעתיד, הוא מתכוון בעבר. כן? כשהוא כותב את זה, זה כבר העתיד התחיל. מנקודת ציון ילך הלוך ויתפשט עד חוצות יהודה וגבולות ישראל. מה זה נקודת ציון? זה השורש של הלאומיות הישראלית בעולמות העליונים. נקראת נקודת ציון. היטיבה ברצונך את ציון, אז זה למעלה. ברצונך, כלומר צריך רצון. ומתוך כך תבנה חומות ירושלים בגלוי. והעתיד, הנה הוא, הולך וצועד, הולך וניגש לנו. נתרומם מעט, נזכך מעט את רגשותינו ושכלנו, והננו עומדים סמוך לו, למי לא, לעתיד. הננו רואים את רעדת קרני אורו המעולפים בצעיף. מה אומר כאן הרב? שיש במציאות שני סוגי דחף. יש דחף מן העבר, ויש דחף מן העתיד. אז בדרך כלל היהודים זוכרים את העבר. יש לנו זכר ליציאת מצרים, זכר למעשה בראשית, זכר למתן תורה, זכר לניסים שעשה לנו הקדוש ברוך הוא בעבר. זה נותן לנו כוח. אבל יש גם שהעתיד מאיר. העתיד פועל כלפי ההווה ומושך אותנו אליו. בסדר? זה הפוך מהשיטה של ברגסון. ברגסון אומר שהעולם נדחף על ידי מה שקרה דחף חיוני, כמין חץ שנורא בראשית ההוויה, והוא הולך ומתקדם. אבל ברגסון לא יודע לאן זה מתקדם. הרב קוק משתמש בדימויים האלה, באורות הקודש, הוא מסביר שהעולם פועל כחץ שהמטרה קוראת לו. כן? כלומר, זה חץ מגנטי. זה משיכה, לא דחיפה. כן, בדיוק. זה לא דחף, זה משיכה. יפה. אתה יכול להגיד אם אתה רוצה גם וגם. אני מסביר פה את הניגוד בין שתי התפיסות. מה שהרב אומר כאן, שבעצם העתיד, הנה הוא הולך וצועד, הולך וניגש לנו. נתרומם מעט, נזכך מעט את רגשותינו ושכלנו, והנה עומדים סמוך לו. הננו רואים את רעדת קרני אורו של העתיד. המעולפים בצעיף, אשר מידת דקותו או אוביו, כלומר, אתה אומר, אתה רואה צעיף, אני רואה רק צעיף, אני לא רואה שום דבר מאחורי הצעיף הזה, שאתה אומר שיש אור שמעולף בקרבו. אומר הרב, תלוי בעיניים שלך, האם אתה יודע להסתכל דרך החורים של הצעיף או לא. כן? תלויה היא בחשבוננו הפרטי, וכל אחד ואחד יוכל למצוא מרורי ליבו, אשרי מי שמילא את ליבו תקוות חיים וצפיית ישועה. אז תבין, מה זה לצפות לישועה לפי הרב? שלא
זה לצפות את הישוע, לראות איך היא מופיעה. כן, אתה צופה, זה לא אתה מצפה שזה יקרה, אלא אתה רואה שזה קורה. כן? תקוות חיים בצפיית ישועה, שהוא רואה כבר את אור הישועה. כשהיא שולחת לנו את קוויה, קוויה, כוונה קרניה. האם אפשר לראות את זה רק בזמן הרב ובזמננו, או שזה עוד היה אפשר לראות את זה עוד לפני? היה אפשר כבר לפני, יש כאלה שראו את זה לפני. כמו מי, נגיד? למשל רבי מנשה בן ישראל. רבי מנשה בן ישראל היה חי לפני 450 שנה בערך, באמסטרדם. הוא היה קצת אחרי גירוש ספרד, והוא יום אחד אמר לעצמו, איך תבוא גאולת ישראל? הוא אמר, הנביא ישעיהו אומר, האיים הרחוקים, אשר לא ראו, לא שמעו את שמעי ולא ראו את כבודי, והגידו את כבודי בגויים. אומר, אם ככה, צריך לספר את כבוד השם באיים. איפה האיים הרחוקים? זה אנגליה. אז הוא נסע ללונדון, אתה מבין, אב בית דין של אמסטרדם, הוא נוסע ללונדון כדי לפגוש את השליט של אנגליה של אותם הימים. זה היה אוליבר קרומוול. הייתה תקופה קצרה שבה לא היה מלך באנגליה, היה שליט בשם אוליבר קרומוול. והוא בא לדבר איתו כדי לשכנע אותו שכדאי שיהיו יהודים בלונדון. כי מאז גירוש יהודי אנגליה בימי הביניים, לא היו יהודים שם. עכשיו, באופן גלוי זה בשביל המסחר. כדאי לך שיהיו כמה יהודים, יעשו מסחר. אגב, גם היהודים היו משוכנעים שזה בשביל המסחר. אבל רבי משה מישראל אומר, כי אני רואה שהגאולה תבוא משם. לאנשים שרואים תהליכים בעצם. כן, בדיוק. הרב קוק אומר, בממריריה, רבי מנשה בן ישראל צדק. איך הוא צדק? הוא לא ידע איך הוא צודק. אבל הוא צדק כי על ידי שהייתה קהילה יהודית בלונדון, היה הלובי שלחץ על הצהרת בלפור. אז זה היה כמה מאות שנים אחר כך. כן? אז זה הכוונה. שהוא רואה את, הוא רואה את גם שעות הכושר. הוא אומר לעצמו, עכשיו יש הזדמנות להביא יהודים ללונדון, נעשה את זה. כן. ושהוא רואה כבר את אור הישועה כשהולכת לנו את קוויה. בתוך התורה הנגלית, עם כל סעיפיה, מתפרץ הזרם של המעיינות הנסתרים הללו, הנובעים ממעמקי המחשבות העליונות שנצח ישראל חי בהם. נצח ישראל לא ישקר ולא ינחם. כי לא אדם הוא להינחם. לא. לכן כשאנשים אומרים, התהליכים מפחידים, לא יודע מה יהיה. אז סימן שאתה לא מאמין. טוב. רגע, הרב, מה הכוונה ש... למה אדם ישקר ולמה ינחם גם? זה פסוק. כן. בשמואל, בספר שמואל. ובתוך... לשקר זה ההפך מהאמת, ינחם זה החרטה. מה? חרטה. אז מה, אז כאילו, יש מי שיגיד שזה אולי שקר כל התהליך הזה, יש מי שיגיד שזה... השם לא משקר והוא לא ניחם, נכון. ובתוך החיים הגלויים, הנעשים לעינינו, המוצאים את מקומם בצורה של סוכה דלה, מלאה מסכנות, חומרית ורוחנית בארץ ישראל, השווה לתחייה על ידי כוחות פעוטים, הנדחפים על ידי רעיונות עמומים, הרהורי לב מלאים מחשקים וקיצוי ייאוש, ומודלכים בדלח של כפירה ונטיית רשע. זה ניתוח מאוד מדויק של מצב החברה הארץ ישראלית, בזמן שהרב כותב את זה. זה עדיין תחת השלטון הטורקי, כן? בתוך תוכם מסתתרת שכינת אל חי. כלומר, צריך להבין, יש איזה ראיון עיתונאי עם הרב קוק ביפו באותם הימים, לא זוכר איפה זה, אולי בהדואר. שם הרב מדבר על זה כשהוא מקים ישיבה כשהייתה הכי גדולה היו בה 15 תלמידים, ובעניות נוראה, ללא שום תפארת. אומר הרב, אנחנו פה עכשיו צופים לתיקון העולם כולו על ידי שיבת ציון. אתה שואל את עצמך אם הבן אדם הזה שפוי. כן, אומר הרב כאן, זה מה שקורה שם. אתה שים לב טוב טוב, תראה שהשכינה חוזרת לציון. מה? נכון. הנושא של המצוות הוא רק משמש כמשל
למה שהוא כותב בפסקה השלישית. לכן, סירבתי בכל תוקף להתייחס לבירור מעמיק בפסקה השנייה. כי זה בעצם מה שהוא רוצה להגיד. הרעיון של מצוות וטעמי מצוות ברור לכם. מזה תלמדו על תהליכים וכוונת השכינה. בסדר? בתוך תוכה מסעת השכינה תל חי, מה גדלו מעשיך השם? מאוד עמקו מחשבותיך. זאת אומרת, זה המחשבות, התוכניות העילויות, הן עמוקות. כמו שמצאנו, וישלחהו מעמק חברון, מעצה עמוקה של אותו צדיק הקבור בחברון, שאמר לו, גר יהיה זרחה ברצועי. טוב, זה בעצם שיעור באמונה, במובן הפשוט של המילה. טוב. זהו.